יקירי. אני יודע שלא כך הספקת למנה הראשונה. גנבו לי את הצלחת. גנבו לך קצת, כי הזמן נגמר. מה צריך להיות שם ולא שלא נכנס? מה יצא להכניס שם? היה שם עוד אלמנט של הצוד שלא נכנס. לאיזה בנה אתה צריך לעבוד עכשיו? מה קורה? עכשיו אנחנו עובדים על לוקוס. כן. דג מהים שלנו, שמאוד גאים בו. אוקיי. בציפוי של קמעין. אוקיי. עם מרמלדה של הצוד, ביחד עם אספרגוס. טוב, שיהיה בצלחה, רואי, הפעם תעבוד בזמנים, שנספיק לאכול הכל. מבית ספר אני לא עומד בזמנים. אני יודע, גם אני לא.